שלום לכולם, אני נועם וזהו משחק סטארקראפט 2 ישראלי והישראלי שלכם הוא זנוביס בתור הפרוטוס הכתום, היריב שלו הוא NF Team Purple בתור הטרן הסגול, וזהו משחק של נבחרת ישראל נגד נבחרת הונגריה בסטארקראפט 2. אנחנו משחקים, נבחרת ישראל משחקת נגד נבחרת הונגריה במסגרת Nation Wars. הטוב מחמישה כל המפגש יהיה, והמשחק הראשון, המפגש הראשון, הסט הראשון בין זנוביס לפרפל הוא הטוב משלושה. המצב כרגע בסט הזה הוא 1-1, וזהו המשחק המכריע. זנוביס חייב לנצח את המשחק הזה בשביל שישראל תעלה ל-1-0 בכל המפגש. בונה פה את הפיילון שלו כאן ליד הנקסוס. מה עושה פרפל? עושה דבר דומה, בונה את הספליי דיפו שלו רק מקדימה בשביל ליצור חומה, והמפה היא ג'אנגל בסין. המפה הזאת היא ג'אנגל בסין, זוהי מפה שראינו בה את זנוביס משתמש בבלינק בצורה מצוינת. אנחנו נבהיר לכם איך זה קורה בדיוק. שימו לב שכל האזור הזה הוא באותו גובה, זאת אומרת שברגע שיש לך פיילון כאן אתה יכול לעשות וורפין ליחידות באזור הזה, דבר ראשון. אבל יותר חשוב מזה, אתה יכול לעשות בלינק מכאן ישר לכאן פנימה, ואז זה יגיע לתוך הנטשורל של היריב שלך. אז בלינק סטוקרס מאוד מאוד טובים, זנוביס יודע את זה, הוא עשה את זה בהצלחה כבר בעבר במפה הזאת. הוא עשה את זה נגד פרפל במשחק הראשון שלהם על דלטה קוואדרנט, הוא עשה בלינק לתוך ההתערות האחורית של פרפל והצליח לנצח את המשחק בעיקר בזכות זה, עם שליטה מאוד מאוד יפה בסטוקרים שלו. פרפל יודע את זה, פרפל צריך לחשוש מאוד מאוד מהמפה הזאת, וזנוביס נראה אם הוא ילך על בלינק סטוקרס או על משהו אחר. כמובן זנוביס שחקן מצוין, יש לו מלא מאוד על הרבה אסטרטגיות, הוא לא חייב ללכת על בלינק, אבל אנחנו יודעים שהוא טוב בזה, וזה חשוב מאוד ללכת על הדברים שאתה טוב בהם בזמנים כאלה, כי זהו משחק מאוד מאוד חשוב לנבחרת ישראל. זנוביס מאוד מאוד רוצה לנצח בשביל נבחרת ישראל. כמובן שהוא פטריוטי מאוד, אם אתם לא מכירים אותו כדאי לכם שתכירו אותו. נטע בן אדם מצוין, הוא גם כן ניצח בשבילנו בעבר בשביל נבחרת ישראל, והכבוד של המדינה על כתפיו, הוא לא יחזב אנשים. הרבה פטריוטי, אתם נשמע כמו רלף קליין לפני 20 שנה, אבל בכל מקרה אנחנו רואים שהפרוב הזה מסתובב, הולך לקחת כל מיני סיבובים בכל מפה, מציב פה פרוקסי פיילון, נחמד, מעניין, אני אוהב את זה, מאוד מאוד יפה, זה מיקום שאף אחד אף פעם לא עשה לו סקאוט באף משחק שאני ראיתי בו על המפה הזאת, וזנוביס עכשיו מסיים פה את הסייבר קור שלו, יש לו כבר יותר מ-100 גז, האם הוא יציב פה משהו מעניין, פרודקשן טייפ בשבילו לאבד שום דבר, ה-SCV הולך לכאן ומחפש התרחבות, אין התרחבות, אצל פרפל כמובן יש שוב פעם שני רפיינריז, שחקן שאוהב את הסטארפורט שלו, ראינו בשני המשחקים שהוא הלך ישר על סטארפורט. זנוביס עכשיו עדיין לא מציב פה שום דבר, מציב הבסיס שלו, אבל פיילון נוסף גם כן שיהיה כדי שהיריב שלו לא יחשוש. חשוב מאוד אנשים, אם אתם עושים משהו כזה והיריב שלכם בבסיס, הוא יודע שאין לכם פיילון שם והוא יכול להסיק מזה כל מיני דברים. אם אין שם פיילון, אז חכם מאוד כדי שזנוביס מציב פה קודם כל את הפיילון הזה כדי שה-SCV של היריב יראה את הפיילון, ורק לאחר מכן מציב פה את הטווילט קאונסל, וזה אומר אחד משני דברים, או דארק טמפלרים או בלינק. וכפי שאתם רואים, דארק טמפלרים לא יהיו כאלה יעילים, כי יש פה כבר חסימה של פרפל, וזנוביס יודע את זה. לעומת זאת בלינק יהיה מאוד מאוד יעיל מהזווית הזאת, ואני מניח שזה מה שנראה את זנוביס עושה ברגע שיסתיים. מה עושה פרפל? מסיים עכשיו את הפקטורי שלו, אני בטוח שהוא יציב סטארפורט ברגע שיהיה לו את הכסף הזה. הבונקר מקדימה כבר עם 4 מרינס, זנוביס מגיע לכאן, רואה בדיוק את מה שקורה ונסוג לאחור. פרפל הולך על אותו דבר בשלושת המשחקים, שחקן עם 2600 נקודות בדיימונד, לא שחקן רע, כן? אבל הולך על אותו דבר בשלושת המשחקים. זנוביס מציב פה את הדארק שריין, אני לא מאמין, לא יהיה לנו בלינק, או שאולי יהיה לנו כן בלינק. אוקיי, אז כפי שאמרתי מלכתחילה, אפשר להציב כאן פיילון, לעשות וורפין ישירות פנימה, וזה מה שזנוביס חושב לעשות. ה-SCV הזה כאן לא ראה את זה, שימו לב, מאוד מאוד חשוב, ה-SCV הזה נשלח לכאן בשביל לשים לב אם מוצבים כאן פיילונים, וזנוביס מציב את הפיילון שלו כאן. תראו את המקוריות הזאת, היא באמת, תמיד שראיתי פיילונים הוצבו כאן. האם עכשיו ה-SCV יראה את זה? לא, הוא לא ראה את זה. אם הוא היה זז ממש שני פיקסלים למטה, הוא היה שם לב לזה, והוא עכשיו מציב פה את הסלוטיוב, וגם כן הסלוטיוב הזה לא ייתן לו את הוויז'ן. זנוביס יוכל לעשות וורפין לדארק טמפלרים עוד 30 שניות, הוא בונה פה עכשיו עוד 3 גייטוויז, ויש לו הרבה מאוד גז, ויש לו גם כן הרבה מאוד קרונובוסט. אנחנו נוכל לראות שם מספר מאוד גדול של דארק טמפלרים בקרוב. יש לנו גם כן סטארפורט עם טק לאב, זאת אומרת שיכול להיות לנו כאן רייבן מאוד מאוד בקרוב, ו
עכשיו שימו לב שהפקטורי של פרפל, התעלמתי קצת ממה שהוא עושה, הוא עכשיו הולך על טקלאב, על הפקטורי שלו עם טנקים בסיג' מוד, אבל כמובן זה לא יעזור לו נגד דארק טמפלרים בכלל. והנה הוורפין הראשון לדארק טמפלרים, שימו לב שפרפל לא רואה שום דבר, עכשיו הוא רואה פה את הדמויות האלה זזות כאן, והדארק טמפלרים מגיעים, שלושה דארק טמפלרים כבר בדרך לכאן למעלה, פרפל עדיין לא יודע מה בדרך עליו, הוא מסתובב עם היחידות שלו בתוך המפה, מוודא שאין לו שום דבר בתוך הבסיס, וזנוביס עכשיו הולך להגיע לפה עם דארק טמפלרים, הולך להתחיל לעבוד פה, עובד על הסטארפורט דבר ראשון, כדי שלא יצא רייבן בחכמה רבה מאוד, וכל היסבים שבאים לכאן, הם יודעים שהם צריכים לתקן, אין לנו כאן אנרגיה לסקן, צריך עוד 10 שניות לפחות עד שיקרה, זנוביס עכשיו מוותר על הסטארפורט, הולך להגיע לכאן, לחסל כמה שיותר דברים, ופרפל כנראה הולך פה על סוג של אול אין, לא ברור לי, שולח את היסבים שלו, מנסה להציף אותם, מחסל פה את הטנקים האלה, הבונקר הזה גם כן עכשיו יכול, הבונקר הזה עכשיו תחת אש, מה עם הסקן? עכשיו מגיע הסקן, מאוחר מדי, הדארק טמפלרים כבר מסתובבים כאן, שלושה דארק טמפלרים ברוכים, והם לא הולכים ליפול, הדארק טמפלרים עכשיו, אף אחד לא רואה אותם, המרינז יורים עליהם, סליחה, המרינז יורים עליהם, אני לא האמנתי שהם רואים עליהם, בטווח כזה סקן זה עובד על בערך כל המסך, בכל מקרה, המרינז חוסלו כמעט כולם, איפה המרינז? יש כאן עוד כמה מרינז, וזנוביס עכשיו פה עם הרייבן הזה שיצא, ומחסל לו את החגיגה. אז זנוביס איבד את הדארק טמפלרים שלו, והמרינז האלה עכשיו הם כל מה שנשאר, הוא חיסל אבל הרבה הרבה SCVs, אנחנו נראה בדיוק כמה, יש 7 SCVs, כל מה שאתם רואים זה כל מה שיש, והיה כאן דארק טמפלר נוסף שבא. ופרפל חיסל אותו גם כן, וזנוביס עכשיו מיד מתרחב, מהלך חכם מאוד שיש לך את היתרון, אל תאבד את היחידות שלך, אל תתאבד לתוך היריב שלך, תיקח את היתרון ותייצר ממנו צבא עצום, וזה מה שזנוביס עושה בחוכמה רבה מאוד, מציב פה את הנקסוס, וגם כן הוא יוכל פשוט להמשיך סוורפין ליחידות, הם לא חייבים דארק טמפלרים דרך אגב, הוא יכול סוורפין כפי שאתם רואים לזלוטים גם כן, והם פשוט יהיו בתוך הבסיס של היריב שלו. ופרפל צריך עכשיו לשמור על שני חזות, שימו איזשהו הטנק הזה יכול גם כן לראות על האזור הזה כשהוא בסיג' מוד, מזה טיפ טיפה אחורה, עוד טיפ טיפה אחורה כדי שהוא יוכל לעזור גם כן, ואנחנו נראה מה קורה עם השחקנים שלנו. זנוביס עכשיו עושה קרונובוס על כל הוורגס שלו, רוצה לייצר פה צבא כמה שיותר גדול לפני שהוא מכניס אותו, גם כן סטוקרים, גם כן דארק טמפלר, ועוד זלות נוסף, ופרפל מבין שאולי יש פה איזה פיילון שהוא צריך לחסל. הוא שולח את הרטיולו לכאן, המרינז מגיעים, הרייבן ראשון, הרייבן סופג את האש, הדארק טמפלר עכשיו מוביל את הדרך, מבין שהוא צריך להיזהר, כי יש רייבן באוויר, בונקר אחד כאן, הטנק הזה עושה הרבה מאוד נזק, אבל המרינז עכשיו הולכים ליפול לדארק טמפלרים ולזלוטים, הנה האוטוטורט שגם כן עוזר עד כמה שהוא יכול, הטנק עכשיו תחת אש ישירה, המרינז יורים על הסטוקרים, הטנק הזה ייפול עכשיו, הסטוקרים כאן, הזלוטים לאט לאט נופלים, בינתיים ראינו שהדארק טמפלר נפל, הזלוט הזה גם כן עכשיו ייפול, האוטוטורט הזה מאוד מאוד חזק, והסטוקרים האלה יודעים את זה והם נסוגים לאחור, הבונקר הזה כאן כנראה יסתיים בהצלחה, כן, הבונקר הזה יסתיים בהצלחה, ועכשיו היחידות של פרפל נכנסו פנימה, יש כאן שלושה מרינז בתוך הבונקר הזה, הזלוטים לא רוצים להיקרב לאזור הזה בכלל, הולכים לתקוף את האזור הזה, קודם כל יש סיפליי דיפוס שאפשר לחסל חינם, למה לא לחסל אותם? זה אנו ביסה פה אופן לעוד ועוד סטוקרים, הרבה מאוד יחידות בדרך לפרפל, פרפל לא יכול בכלל לייצר יחידות בכמויות שזה אנו ביס מייצר, הוא עכשיו מציב פה ברקס נוסף, אין לו כמעט כסף, וזה אנו ביס עכשיו עם צבא מאוד גדול, כאן נכנס לתוך הבסיס של פרפל, פרפל עכשיו פה הולך כנראה לאבד את הבונקר הזה, או שלא, כל המרינז, כל ה-SCVs מגיעים בשביל הריפר, וזה אנו ביס עכשיו הולך לכאן לחסל מאחורה, הבונקר הזה, אני לא יודע אם הוא ייפול, ההליון יורה על הסטוקרים, זה לא יעזור בכלל, הבונקר נופל, המרינז עכשיו תחת אש, זלוטים, הזלוטים הפילו אותם, הזלוטים חיסלו את כל המרינז, האוטוטורט זה הדבר היחיד שנשאר, ופרפל יודע את זה, ופרפל עם הג'י-ג'י, זנוביס מנצח את המשחק, מנצח את הסדרה 2-1 ומעלה את ישראל ל-1-0 בסדרה הזאת של הטוב מחמישה, כל הכבוד לזנוביס, ישראל 1-0 נגד הונגריה, ואנחנו מיד נעבור למשחקים הבאים במפגש הזה. תודה רבה לכם שצפיתם, צופים יקרים שלי, אני הייתי נועם כמובן, ומיד נעבור למשחק הבא.